דורה, את יודעת? זה נראה כמו האזור של היער שהנסיך איבד בו את הכדור שלו. כן, אולי נצליח למצוא את הכדור ואז נוכל להביא אותו אל הנסיך. תגידו לנו אם אתם רואים את הכדור של הנסיך. אתם רואים את הכדור של הנסיך? כן, תראי דורה, זה הכדור של הנסיך. עכשיו נוכל להחזיר את הכדור לנסיך. בוץ, שמעת את זה? כן, זה נשמע כמו חטפן ישועה לערמומי. אם חטפן יראה את הכדור של הנסיך, הוא בטח ינסה לחטוף אותו. אם תראו את חטפן ישועל, תצעקו חטפני. רואים את חטפני פה? איפה? הנה הוא כאן! מוכרחים להגיד, חטפני אסור לך לחטוף. חטפני, אסור לך לחטוף! חטפני, אסור לך לחטוף! חטפני, אסור לך לחטוף! אוף, חבל! כדאי שנשים את הכדור בתיק הגב שלי כדי שיהיה בטוח. ים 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 ים, דלישס, וואו! קדימה, בוץ, נלך להציל את הנסיך. ואל תשכחו שצריך להיזהר מהמכשפה.